היי חברים, אז רגע לפני שנתחיל, רציתי להגיד לכם תודה. תודה על הפרגון, על המילים הטובות של הסרטון הקודם שעשיתי, עם הקנו, הגשם, המטריה. זוכרים, נכון? בקיצור, אהבתם את הקונספט של לצאת החוצה ולדווח על עסקאות מהשטח? אז נמשיך עם המסורת. והיום, בכמה מחר השכן שלך, אז אנחנו נמצאים בהרצליה הירוקה המערבית, ברחוב דוד שמעוני מספר 20, ממש בסמוך לתיכון היובל ולמרכז הבינתחומי. נמכרה כאן לפני מספר ימים, דירת 5 חדרים בשטח של 126 מטרים עם מרפסת שמש, שתי חניות ומחסן פרטי בטאבו. מצבה הפיזי של הדירה היה סטנדרטי, הבניין חדיש, ככה שהמצב בסך הכל הוא בסדר גמור, והדירה אחרי שהייתה בשוק כ3 חודשים נמכרה ב4,150,000 שקלים. בואו נמשיך לנכס הבא. דירה נוספת שנמכרה השבוע הייתה פה באבן גבירול 39 בחלק המערבי של הרצליה. הבניין הוא בניין חדיש כבן שנתיים שנבנה במסגרת של פינוי בינוי, הריסה ובנייה מחדש. הדירה שנמכרה היא דירת 4 חדרים בקומה שלישית מתוך 7 בשטח של 95 מטרים עם מרפסת שמש בשטח של 12 מטרים, מחסן פרטי וחנייה בחניון תת-קרקעית. מצבה הפיזי של הדירה היה טוב עד משודרג, והדירה נמכרה אחרי 3 חודשים שהייתה בשוק ב3,370,000 שקלים. זהו, עד כאן, אלה היו העסקאות החמות של השבוע האחרון, ואם יש לכם חברים שעשויים להתעניין בכמה מחר השכן שלהם כאן בהרצליה, אתם יותר ממוזמנים להעביר להם את הקישור שצירפתי כאן בתחתית ההודעה, ונחבר אותם לקבוצה השקטה שלנו. אז שיהיה לכם אחלה סוף שבוע. צ'או.